מה קורה חברים, כאן עידן In The Clash, ואנחנו היום ביום מיוחד, מכיוון שממש עכשיו לפני כשעתיים שלוש יצא למשחק הקלף הזה, האליט ברבריאנס. הקלף הזה יצא ממש היום, הוא קומון, אנחנו הולכים להשיג אותו ממש עכשיו ולהיכנס איתו למשחקים, לראות האם הוא באמת טוב. מה שאנחנו הולכים היום לעשות זה לבדוק האם הקלף הזה באמת טוב. אז כדי להשיג את הקלף הזה אנחנו הולכים לפתוח את התיבות Free Chest, Golden Chest ו-Grand Challenge Chest ששמרתי במיוחד בשבילכם, בשביל הסרטון הזה, ואם לא נקבל אותם 100 תיבות האלה אנחנו נקנה את ההצעה הזאת ב-100 אבנים כדי לקבל את הברברים. אז אנחנו נתחיל לפתוח Free Chest ונראה האם נקבל אותם. בואו נראה, לא ולא. נפתח עוד Free Chest, נראה אם נקבל אותם, גם לא. נפתח גולדן צ'סט, אני לא מצפה לקבל אותם באמת, זה פוקס. אופה, עשינו אונלוק, אוקיי, אבל אחד מתוך שתיים. אנחנו לא באמת נשתמש בהם רמה אחד בגרנד צ'אלנג' או קלאסיק צ'אלנג'. בואו נראה אם נקבל אותם. כרגע אנחנו לא... או, 309. וואי, הייתה לי הרגישה שאני הולך לקבל אותם. האם יצא לג'נדרי? אופה, לבה, אוקיי. חבר'ה, אז יצא לנו לג'נדרי בפוקס לסרטון. יצא מאוד יפה. אני לא באמת משתמש בלבה, אבל זה מגניב לקבל לג'נדרי באמצע סרטון. אז אנחנו קיבלנו, כמו שאתם רואים, את האליט ברבריאנס, ואנחנו נשפר אותם לרמה הכי גבוהה שאני יכול. בואו נראה לאיזה רמה זה ישופר. 50, אוקיי, 150, 400, 1000. וואה, מגניב, חבר'ה, והופ, רמה 7. אוקיי, אז יש לנו אליט ברבריאנס, רמה 7, שזה מעולה. עכשיו אנחנו צריכים אותם בעיקרון רמה 9 בשביל רמה של... בעצם קלאסיק צ'אלנג', כי זה מה שאנחנו הולכים לעשות, כי זה קלף חדש שאני מת לנסות, לא רוצה לעשות איתו בושות. אז אנחנו לא נקנה את ההצעה כי זה מיותר, אנחנו לא צריכים אותה. אנחנו נסתדר איתם ברמה 7 כי זה קלאסיק צ'אלנג' ולדעתי אנחנו נצליח לנצח בכל זאת. אז עכשיו אנחנו נעשה דק באמת די לא מתאים עם האליט ברבריאנס, כי אני הולך לעשות טרול מטורף בקלאסיק צ'אלנג', אבל לדעתי אנחנו כן יכולים לנצח כי זה קלף לא גרוע, מאוד חזק, מאוד מהיר, ואנחנו יכולים לעשות איתו משהו יפה. אז כרגע אנחנו הולכים לעשות דק, וכשסיים את הדק אני אחזור אליכם. אוקיי חברים, אז כמו שאתם רואים זה הדק שאני הכנתי עם האליט ברבריאן, זה קלף החדש שיצא ממש עכשיו. שמתי את טרימוסקטירס כי אני הולך לעשות סוג של פיצול גם של טרימוסקטירס וגם של אליט ברבריאן. זה יכול לעבוד, זה יכול לא לעבוד, זה הולך להיות ממש מצחיק, זה מה שבטוח. אז אנחנו הולכים להתחיל את המשחק שלנו בקלאסיק צ'אלנג' עם הקלף החדש, האליט ברבריאן, שיהיה לנו בהצלחה. הוא נאחל גוד לה כי אנחנו ספורטיביים, בעלי רוח ספורטיבית, ואנחנו מתחילים. אז כמו שאתם קיבלנו אותם על התחלה, כמו שאתם רואים, ברגע שאני שם אותם הם בעצם שתיים שצמודים אחד לשני. אנחנו הולכים על זה, אני חושב שהם התפצלו, כן, אוקיי, אז כמו שאתם רואים התפצלו, מה שאני הולך לעשות זה לשים תגבור של אחד מיינר, תגבור של השני אי ספיריט, ובואו נראה מה יצא לנו מזה. וואו, הם ממש מהירים, אני חייב להגיד. וואו חבר'ה, תסתכלו איך, איזה מהירות הם הגיעו לבניינים. זה כמו שאתם רואים, השמאלי עושה המון עבודה, הוא מת די מהר, אבל העבודה שהוא עשה היא מעולה. אז אנחנו הולכים לראות מה אנחנו עושים כרגע, אני אשים פה אייס וויזרד. עכשיו אני אחכה שהאייס פיריט יתעכב ואז אני אשים גארדס. בואו נראה מה יצא לנו מזה, אני אשים פה גם זאפ, כי הוג זה מאוד חזק. בואו נראה, מעולה. אוקיי חבר'ה, אז כמו שאתם רואים, כרגע הוא מוביל לנו ב-200, אבל שתי הבניינים שלו חלשים ושלי רק בניין אחד, אז כרגע המצב די זהה. שמתי פה מיינר מכיוון שכמו שאתם רואים יש לי אייס וויזרד שהיה לו טיפ טיפה חיים ורציתי שהוא יעזור למיינר, אז יצא לי די טוב. עכשיו לא כמובן כדי להוריד את כל הסקארמי הזה, נשים אייס פיריט כי אני חושב שזה אמור להספיק. אוקיי, והוא הולך לשים עוד פעם הוג, אז אני הולך לשים פה אייס וויזרד כדי לעצור את האייס פיריט ולעצור לי את הגארדס, ואני אשים גם גארדס. אז בואו נראה אם הוא ייתן יותר משתי מכות. לא, שתי מכות, אוקיי. אני הולך לשים מיינר בצד השני, כי מיינר לבדו עושה כ-300 או 400 דמג', ואם הוא יתעלם ממנו לגמרי, אז הוא יכול לעשות שם אחלה של דמג' ואפילו להשוות את המשחק. אוקיי, הוא שם סקארמי, אז אני לא יכול לעשות את זה. אני אשים לוג, ובוא נראה אם אני צריך לשים אייס פיריט. כן, אני צריך, כי היא תפגע פעם אחת, ואני לא רוצה שהיא תפגע פעם אחת. כמו שאתם רואים, מתי משתמשנו רק פעם אחת באליט ברבריאנס, אבל הם מאוד מהירים, מאוד. אז מה שאני הולך לעשות עוד מעט בדקה האחרונה, כי צריך המון אליקסיר בשביל הקומבו הזה, זה לשים פה טרימוסקטירס ואז פה אליט ברבריאנס. ואז אנחנו נראה באמת איך זה פועל. בואו נראה, אני הולך לשים פה את הגארדס. אני אשים גם זאפ כדי לא לקחת שום סיכון. אוקיי. ואנחנו עומדים לעשות את הקומבו המטורף של טרימוסקטירס ואליט ברבריאנס ומיינר. בואו נראה אם הוא הולך לפעול לנו, זה אחת מאוד מצחיק. אוקיי, אז שמנו טרימוסקטירס, כרגע אנחנו מחכים לשים ממש פה אליט ברבריאנס. מקווה מאוד שהם יתפצלו. הופ, תפצלו!
יש, אוקיי, וואו, זה הולך להיות מגניב רצח. בוא נראה על איזה צד הוא יחליט להגן. אוקיי, הוא שם שם, וואי וואי, תראו את הצד הימני, איזה קומבו מטורף. אוקיי, והוא שם הוג, לא יודע אם זו החלטה נכונה, אבל סתכלו את הצד הימני, איזה פיצול מדהים, הוא פשוט לא ידע מה לעשות עם עצמו ועל איזה צד להגן, ולכן הצד הימני ממש הולך בעוד כמה רגעים ליפול, ומה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה להגן על ההוג שהולך להיכנס ממש בעוד כמה רגעים. אני הולך לשים פה אליט ברבריאנס, אני הולך לשים פה מיינר, אני הולך לדחוף סקרמי, ואני חושב שפה נגמר המשחק, וזהו. אז באמת חברים, זה המשחק הראשון שלנו עם האליט ברבריאנס ועם הטרי מוסקטירס, דק מגניב רצח, טרולי רצח, אני לא בטוח שהוא באמת יעבוד בגלובל, כי זה דק מאוד מסובך שצריך באמת לדעת לפצל ולשחק איתו טוב, אבל זה היה מאוד מגניב, אני חייב להגיד, זה קומבו מאוד מאוד טוב. אז אנחנו נתחיל משחק נוסף עם הקלף החדש, האליט ברבריאנס שלנו בהצלחה. אנחנו נגד ניק, נאחל בהצלחה לניק דדיק. אוקיי, ואנחנו מתחילים. אני הולך להתחיל עם אייס וויזרד, לא משנה באיזה צד. בוא נראה מה הולך לשים. אני יכול אפילו עכשיו להכניס פה את הפיתול של האליט ברבריאנס, מכיוון שגם אייס וויזרד עם אליט ברבריאנס יכול להיות ממש טוב. ואם אני אשים פה רק אייס ספיריט בודדה ויכין את הלוג, זה יכול להיות קטלני ביותר, כמו שאתם רואים עכשיו. הופ, אוקיי, הוא עשה יפה, הוא הגן באמת, כל הכבוד לו. עכשיו אנחנו צריכים להגן, אני הולך לחשוב אם אני שם גארד. כן, אני שם גארד, והסיבה לכך היא שכמו שאתם רואים שהמוסקטירס עקפה את הוולקרי, אוקיי? במקום שהוולקרי תתנקק את הבניין והוא יראה רק עליה, אז המוסקטיר עקפה אותה, ואז יכלתי לשים את הגארד על המוסקטיר בזמן שהבניין גם מתמוקד עליה, זה יצא לנו באמת טוב. אז אנחנו כרגע מגנים נגד ההוג. האליט ברבריאנס יקרים מדי בשביל לשים אותם על ההוג, כי 6 על הוג זה ממש לא שווה את זה, ואני רוצה לשמור אותם לפיצול. אז שמתי פשוט זאב ואייס וויזרד, עכשיו אני הולך לשים אייס ספיריט. כמו שאתם רואים, היא הולכת לפגוע רק פעם אחת בבניין. חכו לזה, ואחת, וזהו. בגלל זה אייס ספיריט זה באמת קאונטר יפה למוסקטיר. אז עכשיו אנחנו הולכים לשים פה גארדס, כי אני לא בטוח אם הוא הולך לשים הוג. או, אוקיי, זה לא היה החלטה כזאת נכונה. אז אני הולך לשים פה טרי מוסקטירס, בואו נראה. אוקיי, בוא נראה אם יהיה לי מספיק לשים מיינר לתגבר אותם, אני לא חושב... כן, יהיה לי. אוקיי, מעולה, הוא שם פיירבול, ועכשיו הוא לא... הוא ישכח את זה שיש מיינר בצד ימין, בוא נראה מה יצא לנו מזה. וואו, הולך לצאת לנו הרבה דמג' מזה. מעולה, הורדנו את המניין שלו ל-1000, לדעתי 200 חיים אפילו, בוא נראה אם אני צודק. כן, איזה יופי. אוקיי חברים, אז זה הטרייד מאוד מאוד מוצלח, אנחנו מובילים בהרבה על ניק דדיק, ואנחנו עוד מעט נעשה שוב את הפיתול המפורסם של אליט ברבריאנס טרי מוסקטירס. הוא קצת יקר, אבל זה הולך להיות מגניב. עכשיו, הביקורת האישית שלי, חבר'ה, על הקלף הזה, שהוא לא כזה מוצלח, מכיוון שהוא מאוד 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 יקר, אוקיי? לדעתי, האישית והכנראה נכונה, הולכים להוריד את המחיר שלו. זה מאוד סביר להניח מה שהולך לקרות, כי 6 זה מאוד יקר. לדעתי זה יעלה 5, בדיוק כמו שהיה פעם עם הבולר, אבל אנחנו נראה מה הולך לקרות. אנחנו לא באמת יכולים לדעת. דעתי האישית שהוא יקר מדי, ויורידו את המחיר שלו ל-6. אז אנחנו הולכים לפצל את הטרי מוסקטירס. ולחכות פה להוג שממש עכשיו מגיע. נשים פה גם את הלוג. בוא נראה. הוא גם שם פיירבול. ואני שם זאפ. אופה, איזה יופי. הזאפ שעשיתי מנע ממנו לפגוע לי בבניין. ועכשיו אנחנו הולכים לשים פה מיינר בשביל לתגבר את המוסקטיר שנשארה. בוא נראה אם זה עזר לי. כן, כן, תחי. אוקיי. היא חיה, אבל היא לא עשתה שום דמג'. אז אני עכשיו הולך להגן על הלוג הזה כמה יותר שאני יכול. בואו נראה, האם אני לא צריך לשים כלום? לא, אני לא צריך לשים כלום, אוקיי. בואו נתגבר אותו עם איזה אייס וויזרד ומיינר. כמו שאתם רואים, אני כבר לא שם את הקומבו כי אין לבניין שלו הרבה חיים, ואני רוצה לגמור עליו כמה שיותר מהר. בואו נראה, האם זה הסוף של המשחק? נשים זאפ, נשים פה אייס ספיריט מהר, כי אני חושב שבא עכשיו אוג. יו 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 יו. עכשיו נשים לוג וזאפ, לוג וזאפ לפני שיבוא איזה אוג, וניצחת את המשחק? כן! וזהו חברים, אנחנו לקחנו שני משחקים עם האליט ברבריאנס וקלף החדש. כמובן שזה קלאסיק צ'אלנג', אבל עדיין זה די מגניב. אני באמת לא בטוח כמה הדק הזה באמת עובד, אבל אנחנו עושים פה טרול. אז תודה שצפיתם היום חבר'ה, אני איתי עידן עם הקלף החדש, האליט ברבריאנס. אני אחזור על הביקורת האישית שלי, זה קלף לא טוב כרגע, הוא יקר ברמות ולא שווה את המחיר. שתי ברברים במחיר של 6 לא שווה את זה, הם מהירים, אבל אין להם עד כדי כך הרבה חיים והרבה דמג', ולכן לא שווה לשים אותם ב6 אליקסיר בדק שלכם, אז כרגע זה לא. אז אני הייתי עידן אין דה קלאש, מקווה לראות אתכם בסרטון הבא, שימו לייק וסאב אם אהבתם, זה היה הקלף החדש, אז אנחנו נתראה בסרטון הבא,
יאללה ביי.